אוקיי, שלום לכולם. קוראים לי דניאל נתן, אני, כמו שאומרי, הציג אותי ממחלקת המחקר של בנק ישראל. ואני אציג בפניכם איזשהו מחקר שאנחנו, זה מחקר בהתהוות, זה לא מחקר שלם, עוד לא סיימנו אותו, אנחנו תמיד נוסיפים לו כל מיני דברים. מחקר על, בגדול, על עמידת הציפיות לאינפלציה, אני אסביר לכם מה זה אומר. ואיך בעצם אנחנו משתמשים במטלאב לעמידת המודל. אגב, המצגת הזו נמצאת גם פה באתר שלי, אם מישהו זה מעניין אותו, אז הוא יכול ללכת לאתר, שמתי את המצגת שמה. אז בדרך כלל כשחושבים על עבודה של כלכלן, עבודה מחקרית של כלכלן, אז חושבים על תוכנות סטטיסטיות כמו סטטה או E-Views, למי שמכיר, זה כלים סטנדרטיים לכלכלנים שעושים מחקרים סטטיסטיים. עכשיו, הסיבה שאני יכול רק להעיד על עצמי שאני משתמש במטלאב זה בגלל שכשאתה עושה, ובהנחה שאין לך את הסטטיסטיקל טולבוקס, אז כשאתה עושה את הפרוצדורות הסטטיסטיות, אתה חייב קצת להבין מה שאתה עושה. אתה לא יכול סתם, נגיד ב-E-Views לסמן איזשהו X, לעשות למי שמכיר New West Standard Errors, דברים בסגנון הזה. אתה חייב, אולי לפחות, לא להבין ב-100%, אבל להבין נגיד 80%. אז זו הסיבה שאני אישית משתמש במטלאב. אוקיי, אז זה המבנה של המצגת פחות או יותר. אני אדבר קצת על בנק ישראל, מה הוא עושה, על הציפיות לאינפלציה. אז אני אעבור למודל לעמידת הציפיות לאינפלציה, ואיך אני משתמש בעצם במטלאב לעמידת המודל הזה. אז מה זה בעצם בנק ישראל? למי שלא יודע, בנק ישראל, המטרה שלו בחוק היא לשמור על יציבות המחירים. הוא שם לו ליעד שהמחירים בשנה לא יעלו מעל 3%, יהיו בטווח בעצם של 1% עד 3%. איך הוא עושה את זה? הוא קובע כל חודש את ריבית בנק ישראל. ריבית גבוהה, אנשים מוציאים פחות כסף וכן הלאה, ככה זה בעצם המנגנון שבה הוא שולט ברמת המחירים. עכשיו, איך הוא יודע שהוא עומד ביעד שלו? אז כל חודש הלמ"ס מפרסם, כל 15 לחודש הלמ"ס מפרסם את המדד מחירים לצרכן, שאומר בעצם לבנק ישראל מה הייתה האינפלציה בפועל. אבל זה לא מספיק לבנק ישראל, הוא רוצה לדעת גם מה אנשים חושבים שהאינפלציה תהיה. אז הוא מסתכל על נתון שנקרא הציפיות לאינפלציה, שאני אגיע למה, מאיפה הבא הנתון הזה של הציפיות לאינפלציה, ונניח שהוא רואה שאנשים חושבים שהאינפלציה תהיה 5% נגיד בשנה הקרובה, שזה מעל היעד של 3% שהוא הציב לעצמו. אז מה שהוא יעשה, הוא כבר עכשיו ישנה את הריבית שלו, והוא לא יחכה שנה כדי לראות באמת אם זה יהיה 5% או פחות. אז זה בעצם גם, אם תראו, זה מה שהוא גם בעצם עושה. פה בציר ה-X עשיתי את השינוי בציפיות לאינפלציה, ובציר ה-Y את השינוי בריבית בנק ישראל. אתם רואים שיש קשר חיובי. כלומר שבממוצע כשהציפיות לאינפלציה עולות, בנק ישראל יעלה את הריבית. אז זה חלק קצת טכני, אבל אני צריך אותו כדי אולי יהיה מוכר פה לחלק מכם, אז תסלחו לי, כי זה אולי מי שלא לא כל כך מתחבר לתחום זה יישמע קצת דוחה טכנית, לא יודע איך לקרוא לזה. אוקיי, אז מה זה איגרת חוב? אז כשמישהו מנפיק איגרת חוב, המחיר שבו הוא מנפיק זה נקרא הערך הנקוב, והוא מתחייב לשלם איזשהו סכום של הערך הנקוב הזה, שזה נקרא הקופון. נניח מישהו הנפיק איגרת חוב ב-100 שקלים לשנתיים בקופון של 5%, אז הוא בשנה הראשונה הוא ישלם 5 שקל, שנה השנייה הוא ישלם 5 שקל, והוא גם צריך להחזיר בסופו של דבר את הערך הנקוב, את ה-100 שקלים האלה. מה זה? טוב. חכה, לא, אני אגיע לזה, אוקיי. זה הכל תיאורטי מאוד, כן. אז יש פה הבדל גדול, יש בעצם שני סוגים של איגרת חוב שאני צריך לעשות את ההבדלה ביניהם. איגרת חוב נומינלית ואיגרת חוב ריאלית. מה שאני אמרתי לכם זה איגרת חוב נומינלית, 5% פיקס. עכשיו יש איגרת חוב ריאלית, שבדוגמה הקודמת נגיד שהיא משלמת 5% ריאלי, אז בנוסף ל-5 שקל היא גם צריכה לשלם הצמדה למדד המחירים לצרכן. נגיד אם האינפלציה הייתה בשנה 2%, אז הוא יקבל בנוסף עוד 2 שקל, סך הכל 7 שקל. עכשיו זה נקרא איגרת חוב ריאלית, כי בסופו של דבר ה-5% האלה
זה, אתם יכולים לקנות איתם 5% באמת יותר מוצרים, וזה מה שמשנה לכם. כמה, לפחות אתם צריכים לחשוב ככה, מה שמשנה לכם זה מה אתם יכולים לקנות עם, עם הכסף, לא כמה כסף יש לכם. אז, אז זה איגרת חוב ריאלית, ויש פה איזו שאלה של מה כדאי לקנות, איגרת חוב ריאלית או איגרת חוב נומינלית. אז אני אנסה לשכנע אתכם בטיעונים כלכליים קלאסיים שזה לא משנה מה תבחרו. איגרת חוב נומינלית או איגרת חוב ריאלית, בסופו של דבר אתם תרוויחו את אותו הדבר. ואיך הולך הטיעון? אז בוא נניח בהתחלה שיש לכם איגרת חוב ריאלית שמשלמת 2%, איגרת חוב נומינלית שמשלמת 5%, ונניח האינפלציה הייתה 3%. במקרה כזה הריאלית תשלם לכם את 2% ועוד האינפלציה, 3%, סך הכל 5%, והנומינלית תשלם לכם 5%, לא 5%, סליחה. כן, עברית שפה קשה. זה לא אינטואיטיבי. כן? אני מערבב הכל, בשביל הגיוון. אז אוקיי. אז בוא נניח שאתם חושבים שכדאי לכם לקנות אגרות חוב נומינליות. נכנס לכם רעיון לראש. אוקיי, אצלתם גאונים פיננסיים, ובוא נניח לשם הצניעות שאתם לא יחידים ששמתם לב לזה. כי מה לעשות, רעיונות טובים קשה למצוא, וזה שוק מאוד תחרותי. מה שאתם בעצם טוענים זה שהפער בצועה הנומינלית לצועה הריאלית הוא או גדול מדי או קטן מדי, לא משנה, תלוי ברעיון שלכם. אתם תתחילו לקנות אגרות חוב נומינליות, אתם וכולם, זה יעלה את המחיר שלהם, יוריד את התשואה, ובסופו של דבר, מתי אתם תפסיקו לקנות אגרות חוב נומינליות? כשכבר לא יהיה משתלם לקנות אגרות חוב נומינליות, או כמו ששמתי בבולט הראשון, כשהתשואה הריאלית ועוד הציפיות לאינפלציה, שזה פה אתם נניח, יהיו שוות לתשואות הנומינליות. עכשיו זה פה בממוצע, בגלל זה קוראים לזה ציפיות. יכול להיות שפעם זה, פעם זה אתם לא תרוויחו, פעם אתם כן תרוויחו, אבל בממוצע סביר להניח שאתם לא תרוויחו. אוקיי, אז אני מקווה ששכנעתי אתכם שהפער בין התשואה הנומינלית לתשואה הריאלית זה הציפיות לאינפלציה, ובואו נראה איך זה נראה בישראל, הציפיות לאינפלציה. אז עשיתי פה גרף, פה זה התשואה הנומינלית לשנה, ומתחת זה התשואה הריאלית לשנה, ופה בגרף למטה רואים את הציפיות לאינפלציה, שזה פשוט הפער ביניהם. אז דבר אחד אפשר לראות שהציפיות לאינפלציה הם באמת רוב הזמן הם נמצאים בטווח שבנק ישראל שם לו כמטרה, שזה אולי בנק ישראל לפחות רואה את זה כהישג. אנשים באמת חושבים שהאינפלציה תהיה בין 1% ל-3%. יש מקרים שבהם יש, כמו פה, שזה שנת 2008, משבר פיננסי גדול, אנשים חשבו שסוף העולם הגיע, אינפלציה שלילית בכלל, אנשים חשבו שהמחירים ירדו. אוקיי. עכשיו, אני עבדתי קשה לשכנע אתכם, אולי עבדתי קשה מדי, שהפער הזה הוא שווה לציפיות לאינפלציה. אבל, וזה מה שכלכלנים חשבו הרבה שנים, שהפער הזה הוא שווה לציפיות לאינפלציה. עכשיו הם חושבים שהפער הזה הוא שווה לציפיות לאינפלציה ועוד איזשהו רכיב שהוא נקרא פרמיית סיכון. מה זה הפרמיית סיכון הזו? אז עכשיו אני אנסה לשכנע אתכם שגם זה הגיוני שיש שם פרמיית סיכון וזה לא רק ציפיות לאינפלציה. אז אותו סיפור, יש אג"ח ריאלית שמשלמת איזשהו 3% נניח, ויש אג"ח נומינלית, שאמרתי לכם שלא משנה, במונחים ריאליים היא תשלם כמו האג"ח הריאלית. אבל מה? יש תנודות. לפעמים הוא תשלם יותר מהאג"ח הריאלית, במונחים ריאליים, ולפעמים פחות מהאג"ח הריאלית. אנשים, הם לא אוהבים תנודות. הם לא אוהבים את הסיכון הזה, הם רוצים פיצוי. הפיצוי הזה אומר שהם ירצו תשואה גבוהה יותר על האג"ח הנומינלית, מה שאומר שהתווסף פה, חוץ מהציפיות לאינפלציה, עוד איזשהו רכיב שקוראים לו פרמיית סיכון אינפלציונית. יפה. אז עכשיו, אני בתור בנק ישראל, אני לא מעניין אותי שיש שם פרמיית סיכון. אני רוצה עדיין את הרכיב הזה, והמדיניות שלי בעצם היא מגיבה, אמורה להגיב לרכיב הזה. אז אני צריך לדעת, זה חשוב מאוד לדעת להבחין, אם אני רואה שהציפיות לאינפלציה עלו נניח מ-2 ל-2.5, יכול להיות שהם עלו בגלל הרכיב של הפרמיית סיכון. ואז אני אעלה את הריבית, הציפיות לאינפלציה הם בעצם בסדר, הם עדיין ל-2, טעות גדולה. אז המטרה בעצם של העבודה שאני עושה זה לפרק את הדבר הזה לרכיבים של ציפיות לאינפלציה ופרמיית סיכון.
אז לפני שאני אתאר לכם את המודל, אני אתאר אותו בקווים כלליים, אני אתן לכם עוד איזשהו רקע תיאורטי ממש קצר על קצה המזלג. פה אתם רואים עקום תשואות. אני כל יום בשוק אני יכול ללכת, לראות מה התשואה לפדיון של כל איגרת חוב. יש פה 10 איגרות לשנה, לשנתיים, עד 10. בציר ה-X זה הזמן שלהם לפדיון, בציר ה-Y זה התשואה. הזמן לפדיון זה מתי האיגרת צריכה להחזיר את הערך הנקוב שלה. בקו השחור, זה ככה בעצם בדרך כלל נראה עקום תשואות, הוא עולה, ככל שהזמן לפדיון גבוה יותר, התשואה גבוהה יותר. אני פירקתי את העקום הזה לשלושה רכיבים. רכיב אחד שנקרא הרמה שלו, ה-level, רכיב שני שקראתי לו ה-slope, ורכיב שלישי שקראתי לו הקומומיות, ה-curvature. עכשיו, זה פה דוגמה אפקטיבית, אבל... סליחה? לא, זה מתחיל מ-5, זה כאילו, אם שימו לב, זה ה-level, זה ה-5% שם. אז זה דוגמה, האיגרת חוב שלה. כן, כן, זה לא מוצלחת. בחירת צבעים לא הייתה מוצלחת, אבל זה מתחיל פה, נגיד, ה-5 שנים, מתחיל מ-level של 5, ועוד ה-curvature פה, ועוד ה-slope, אתם תגיעו בערך ל-6% פה. אז מסתבר שלא סתם פירקתי את זה לשלושה רכיבים, level, slope ו-curvature. מסתבר שאם תעשו principal component analysis על כל ה-cross-section של איגרות חוב לאורך זמן, תקבלו ששלושה מרכיבים תופסים את רוב השונות באיגרות החוב, והם יראו כמו level, slope ו-curvature. לא הרכיבים יראו כמו level, slope ו-curvature, אלא loading factors, למי שמכיר, אני לא רוצה להיכנס לזה. בכל מקרה, אז מה שזה אומר שבכל נקודת זמן, ה-cross-section של האגרות חוב, של ה-10 אגרות חוב, אפשר לתאר אותו בעצם אפשר לתאר אותו בקירוב כסכום של שלושה רכיבים האלה. אגב, זה דוגמה באמת פקטיבית, זה הקוד שעשיתי במטה לייצר את הדוגמה הזאת, ה-level ועוד slope ועוד איזשהו משהו שנראה כמו curvature. אגב, מי שלא מומחה מטלאב כמוני, אני הגדרתי את זה כווקטור של ננים, אני גיליתי שאם אתם, אני תמיד היה לי הרגל להגדיר וקטורים כאפסים, ובעבודה אמפירית להגדיר משהו כאפסים זה קטסטרופה גדולה, כי לפעמים אפס זה יכול להיות ערך הגיוני. ואז מעכשיו אני מגדיר דברים רק כננים, אז ככה אם מישהו עדיין מגדיר דברים כאפסים, אז שיזהר. אוקיי, אז פורמלית אני אנסה לנסח את זה. אז בעצם אני אומר שיש לי שלושה פקטורים פה, זה הפרמטרים שמתארים את המשוואת ההתפתחות שלהם, ואני אומר שהשלושה הפקטורים האלה הם אלה שהם גם מתארים את כל החתך הרוחבי בכל נקודת זמן של האגרות חוב, שזה מה שכתבתי פה. עכשיו יש כלי סטנדרטי לעמידת מודלים כאלה, למי שמכיר יש קלמן פילטר, אפשר לעשות קלמן פילטר לעמידה. אם קלמן היה יודע שכלכלנים בטח משתמשים בכלי שלו, הוא בטח היה מתהפך בקברו, אני לא יודע מזה הוא כיוון, אבל כן, הזוועות שכלכלנים עושים. אז בסדר, אפשר לעשות בו קלמן פילטר, לעמוד את הפקטורים האלה, מה שקוראים פקטורים חבויים, latent factors, אבל יש פה בעיה. אני לא יודע מה הפרמטרים שמתארים את המשוואת ההתפתחות של הפקטורים האלה, ואני רוצה אותם בפרמטרים, אני לא מגלה לכם את כל המודל, אבל בפרמטרים האלה זה גם יש את הפרמיית סיכון. אני רוצה את הפרמטר הזה של הפרמיית סיכון, זה כל הפואנטה של המודל שלי. אז מה שעושים, יש עוד כמה טריקים חישוביים. זה כאילו, זה מה שעושה, זה עושה קליברציה, אבל לא, אני לא רוצה להיכנס, נכון, הפרמטרים הם, זה לא, אני לא אכנס לזה בקיצור, את צודקת בגדול. אוקיי, אני כן יודע שהקרוס-סקשן של האגרות חוב בהינתן הקרוס-סקשן של אתמול, בצורך העניין, הוא מתפלג נורמלית עם הפרמטרים האלה, שזה הפרמטרים שהקלמן פילטר מוציא אותם. ה-AT בהינתן T-1 זה דברים שהקלמן פילטר מוציא. אוקיי, אז מה זה עוזר לי? קודם כל זה שאני יודע איך הדבר הזה מתפלג, זה אומר שאני יכול... אני יכול לבנות פה פונקציית מקסימום לייקליהוד, ונראה לכם איך נראה, איך בעזרת הקלמן פילטר, ונראה לכם איך זה נראה בקוד מטלאב, שזה אני מקווה שרובכם כן תדעו יותר לזהות. אז זה בגדול הקוד, כמובן שזה לא באמת הקוד, אבל בגדול זה המבנה שלו.
אז יש לי, אני קורא את הצורות עם הפונקציית אקסל S3, יש לי את זה בצורה של אקסל. אני משתמש ב-F-min-con, constraint, שזה אופטימיזציה עם מגבלות. אני מכניס לה את הפונקציית מקסימום likelihood שבניתי, ו-X זה כל הפרמטרים שאני מנסה לאמוד, שאחד מהם זה הפרמיית סיכון. עכשיו, מה יש לי בתוך המקסימום likelihood? אז מה שה-F-min-con עושה, הוא זורק לי שם פרמטרים. עכשיו, בהינתן הפרמטרים שהוא זרק לי, אני עכשיו יכול לחשב את כל, את כל הפקטורים עם הקנון פילטר, כי יש לי פרמטרים. אני בונה בלולאה שם את כל המקסימום likelihood, ואז אני בודק אם זה באמת נותן לי מקסימום. אם כן, אז סיימתי, אם לא, אז אני אמשיך לחפש, וזה מה שה-F-min-con יעשה לי. אז זה בעצם איך אני משלב את הקנון פילטר עם המקסימום likelihood, והטריק הזה במרכאות זה איך שבדרך כלל לומדים את הסוג של המודלים האלה. אוקיי. אז אני אעבור לתוצאות. זה המידה של המודל מנתונים משנת 2001, פה אני רואה, מ-2001 עד היום. זה שלושת הפקטורים. זה הפקטור הראשון, פקטור שני והפקטור השלישי, ככה הם נראים, זה לא כזה מעניין. זה הטיב התאמה. אז תזכרו שפה האמת היא עמדתי גם את הקום הנומינלי, מה שנקרא, וגם את הקום הריאלי. יש פה 20 תשואות בכל נקודת זמן. אז למעלה אני רואה את העמידה, מה שהמטלב הוציא לי עם השלושה פקטורים, בכחול את התשואה הריאלית לשנה, מה שהוא עמד, ובאדום זה את התשואה בפועל. פה זה התשואה הריאלית לחמש שנים, ובאדום זה, סליחה, להפך, התשואה באדום היא מה שהיה בפועל, ובכחול מה שהוא עומד. פה זה לתשואה הנומינלית, להראות לכם שזה לא רק העקום הנומינלי, הוא עומד טוב, אלא גם את העקום הריאלי. וזה למעשה גולת הכותרת של המודל. פה זה שוב הציפיות לאינפלציה באדום. עכשיו שימו לב שאני קראתי לזה במתאר, קראתי לזה break-even inflation. break-even inflation זה התשואה הנומינלית פחות התשואה הריאלית, וזה מה שקוראים לזה. כי לא רוצים לבלבל את זה עם הציפיות לאינפלציה, כי אמרתי לכם, יש שם איזשהו פרמיית סיכון. אז אנחנו נקרא לזה break-even inflation. בכחול שמתי את הציפיות לאינפלציה שהמודל נתן לי, הפירוק. זה הציפיות לאינפלציה, נקרא לזה במרכאות הטהורות. ובגרף למטה שמתי את הפרמיית הסיכון האינפלציונית. עכשיו שימו לב באמצע 2008 הפרמיית סיכון האינפלציונית עלתה מאוד. וגם את הציפיות לאינפלציה עלו, אבל עכשיו לאחרונה הם התחילו לרדת, אבל בכל מקרה, אז אתם מבינים למה זה חשוב, כי הרכיב הזה הוא כן, הוא, קודם כל, אתם רואים, יש לו תנודתיות, וגם לאחרונה הוא עלה. אז אני כן רוצה לדעת מה, אם נגיד, בוא נגיד לפחות זה שהיה לאחרונה, אז הוא בא ושאל מה הציפיות האלה, הוא שאלה שחוזרת על עצמה. הציפיות עולות ל-2.5 או 2.7, אז הוא אומר מה זה אמיתי, אנשים חושבים שהציפיות עלו, יש שם בעיה בשוק, בעיה טכנית, הפרמיית סיכון אינפלציונית עלתה, אז זה יכול לתת לו איזושהי מסגרת. אולי אני גם אגיד שזה לא שאנחנו מאמינים שהמודל הזה נותן לנו איזשהו framework, איזשהו קו מחשבה להנחות אותנו, אנחנו עדיין, יש לנו שיקול דעת אם זה נראה לנו הגיוני או לא, אבל זה נותן לנו משהו, המשהו הזה לפעמים הוא עדיף מכלום. אז זה התוצאות. עכשיו, יש פה כמה דברים שלא דיברתי עליהם. כמו, מה זה הגורמים החבויים האלה? מה זה ה-latent factors? בספרות, זה מה שנמצא עכשיו, זה כלכלנים חוקרים את זה. זה תוצאה סטטיסטית. האם זה ריבית כלשהי או איזשהו, אני לא יודע. אז יש פה עבודה של, האמת, זה הבוס שלי, שטיינלד, אז אני מצטט אותו, הוא לא פה, אבל בכל מקרה, אז הוא ניסה לתת אינטרפרטציה, זו הייתה העבודה שלו, הוא ניסה לתת אינטרפרטציה כלכלית, מה לעשות, אנחנו עובדים עדיין בחטיבת המחקר ובנק ישראל זה גוף כלכלי, אנחנו רוצים לדעת האם יש איזשהו היגיון כלכלי, היגיון כלכלי קל לנו, הוא עושה לנו יותר שכל הנה פקטור אחד עלה, זה העלה את הפרמיית סיכון האינפלציונית. אני לא יודע מה זה אומר, כשאני בא לנגיד, אני לא יכול להגיד לו את זה. אני יכול להגיד לו את זה, אבל זה לא יהיה משכנע. עכשיו, יש פה עוד איזשהו משהו שהוא ממש חם בתחום, שזה כל הנושא של נזילות. אז אני אמרתי לכם שהפער בין התשואה הנומינלית לתשואה הריאלית, יש בו גם פרמיית סיכון אינפלציונית.
אז עכשיו זה מאוד באופנה להגיד, טוב, אין שם גם רק פרמיית סיכון אינפלציונית, יש גם פרמיית נזילות ויש שם כל מה שתרצו. אז אחד מהדברים האלה זה, כמו שאמרתי, זה הפרמיית הנזילות. זה אומר שאנשים נניח, אם אתם חושבים על אג"ח ריאלי, היא לא שכירה כמו אג"ח נומינלי. מה זה אומר שהיא לא שכירה? יש עלויות עסקה יותר גבוהות. אז אנשים רוצים פיצוי על זה. אז הפיצוי הזה שוב נכנס בפער הזה, ושוב אתם לא מקבלים את הציפיות לאינפלציה, והפיצוי הזה הוא לא קשור לפרמיית סיכון אינפלציונית, ואתם צריכים להרחיב את המודל ולתאר את המנגנון הזה של הפיצוי הזה. אז זה עוד דבר שעכשיו אנחנו עובדים עליו, ואולי בשנה הבאה אם יזמין אותי שוב, אני אראה לכם איך זה נראה. בינתיים אין לי את התוצאות האלה. סיימתי. תודה. יש למישהו שאלות? לא?